התבקשתי על ידי תלמיד אחד, לא זוכר מי זה היה, אתה, כן, לפרש או לדון על הסיפור של המפורסם של רב כהנא ורב יוחנן, נקרא לו עובדא דרב כהנא, ככה הוא מפורסם. זה מופיע בבבא קמא בדף קי"ז עמוד א', וממשיך לקי"ז עמוד ב'. כדי להבין את הסיפור הזה, צריך להכיר את הרקע התלמודי של הסוגיות שהגמרא עוסקת בהן, משובץ במסגרת סוגיות העוסקות בדיני מוסר או מסור, שפ"ח בסימן חושן משפט, חות מוסר, והוא סיפור מרתק ממש. לפני שנדון בו, אני רק אתן לכם קצת רקע מבחינת מה... הסיפור הזה נידון בהרבה... נידון במחקר, נידון על ידי פרשנים קלאסיים, נידון על ידי כל מיני נידונים. יש בו, מבחינת רקע, יש פה שתי נוסחאות שמהלכות בעיקר הסיפור, והחוקרים דנו ביחס בשתי הנוסחאות האלה. הנוסחה שהיא מופיעה לפנינו, על וריאציות שונות, אבל היא הנוסחה הבסיסית. והנוסחה האחרת מופיעה בכתב יד המבורג באיזה קטע גניזה, שהיא נוסחה מקוצרת. של הסיפור הזה הרבה מהאלמנטים היותר משונים נעלמים בנוסחה ההיא, דבר שגרם לחוקרים מסוימים לחשוב שהיא הנוסחה הקדומה. ובאמת יותר קל לנתח אותה, על אף שהיא התבנית הבסיסית נשארת, אבל הרבה פרטים נעלמים בה. אלא שפרופסור פרידמן, זה מאמר שנכתב על ידי פרופסור גפני, זה חלק מפרט בדוקטורט שלו, יצא לתפשין מהמאמר הזה, פרופסור פרידמן, תפשין סמכוו, כתב מאמר ארוך, משהו כמו איזה 50 עמודים עם 30 עמודים אפרט של כל חילופי הנוסח, שזה מאוד מאוד מועיל, שבו הוא מראה שורה אחר שורה למה הנוסח שהוא נוסח הדפוסים או הנוסח האותנטי. זה די משכנע, זה גם די ברור לקורא. אז אנחנו ננקוט בנוסח ההוא, נעזר בשני רק לאילו קשיים שיהיו. אז זה מבחינת עניין הטכני. הסיפור הזה זכה לניתוחים רבים של חוקרי ההיסטוריה של חז"ל, לאופי הבית מדרש, הארץ ישראלי לעומת בית המדרש הבבלי. כי יש לנו פה תופעה מעניינת שבבבל מספרים על מה שמתרחש בבית המדרש, הארץ ישראלי. אבל כבר הוכיחו שהסיפור הזה חתום בחותם בבליות מובהק. אי אפשר להסיק ממנו שום דבר על מה שמתנהל בבית מדרש הארץ ישראלי, כי כל הסממנים פה הם סממנים בבליים. כן, זה כבר ברמת המחקר. זה לא מעניין כל כך... מי שמעוניין יותר בגופם של הדברים, אבל אנחנו נצטרך גם להכיר בהיבטים האלה. בד בבד עם זה, עולה השאלה למה לספר סיפור שהוא דן על מה שמתהלך, מתרחש בבית המדרש הארץ ישראלי, ולהטביע אותו בחותמות בבליות. מה המגמה של הסיפור? עכשיו, כמו שדיברתי בשיעורים קודמים, זה תלוי את מי אתה שואל. אפשר לקרוא את הסיפור הזה בעיניים ביקורתיות, ולראות מאבק איתנים של כבוד בין שני רבנים, ולהעמיד את הסיפור הזה כמי שבא להנציח את העליונות הבבלית על בית המדרש הארץ ישראלי, דבר שנכתב באילו מאמרים, פאת כבוד הכותבים, שאני מעריך למדי, אני לא אזכיר את שמם, יש הרבה... כן. יש שביזו את שני החכמים ודנו את שניהם בשלילה. רוב העניינים, רוב הכותבים הללו הם לא מיוצאי בית המדרש, ולכן היחס שלהם, הם דנים אותם כאילו הם היו דמויות באיזה סיפור של עליבאבא או משהו כזה. אתה יכול לדון אותם לזכות או לחובה. אנחנו מחויבים מפאת אמונת החכמים וכבוד החכמים, שזה אחד מהעניינים העיקריים שעל פי הם לקנה את התורה, להאמין שבחכמים יש חוכמה, להאמין שהחכמים שהסיפור הזה מדבר עליהם היו אנשים גדולי רוח, מענקי העמדת התלמוד, התלמוד הירושלמי, התלמוד הבבלי,
ולכן בתור שכזה, על אף הדרמה שמתחוללת בסיפור, אנחנו צריכים לתת לזה פרשנות הולמת, שמחד גיסה לא תאבט את הדינמיקה שמתהלכת פה בסיפור והדרמה המרתקת שיש פה, מצד שני לא תביא זילות במעמדם של אותם חכמים, אלא אדרבה תיעקר את מעמדם. זה האופן שבו אנחנו צריכים ללמוד את דברי החכמים, אני חושב שזה אתגר מאוד לא פשוט. כי בקריאה הראשונה, וזה קריאה שאנשים כתבו, מאמרים כתבו, ברור שמגמת הסיפור כל כולה להראות את ההשתלטות הבבלית על ארץ ישראל, דבר שהוא באמת קשה מאוד להבין, תכף נסביר למה, מסוגיות שונות בש"ס, אבל ככה אתה מתרשם. זו בעיה לא פשוטה. יש פה כביכול צורך להראות יכולות וירטואוזיות, דהיינו גילוי האגו האישי, הכבוד של האדם שהוא נרמס על ידי האחר, ואיך הוא נוקם באחר על ידי כך וכך, ועוד כל מיני עלילות כאלה ואחרים שאנחנו צריכים להבין מה רצה המספר מנקודת ראות של מספר תלמודי, לא נקודת ראות של אדם שעוסק בחקר הספרות, של הספרות היפה, של הספרות העולם, שבינה ובין השאר גם סיפורים תלמודיים שייכים לחקר אותה ספרות. לא תהה תורתנו כשיחה בתלה שלהם. אז עד כאן ההקדמה. עכשיו, הדבר הזה הוא אתגר לא פשוט. הסיפור הזה הוא סיפור מאוד מורכב. אנחנו נדון בו, כיוון שיש לנו גם עניין לדון בהיבטים ההלכתיים שבו. כי לדון על סיפור בלי להבין את נקודת החידוש פה, נקודת חידוש הלכתית מדהימה ביותר. אז אנחנו נתחיל בה. קודם כל נקרא את כל הסיפור. אחרי זה נדון חלקים חלקים. הסיפור ביסודו של דבר מחולק לשלושה חלקים. אני רוצה מתוך נקודת הנחה שכולכם מכירים את זה בתור לומדי דף יומי. שמה מאחר שעברו כמה שבועות מאז הדף, אז נתקיים וישן מפני חדש תוציאו, אני לא יודע. אבל זה סיפור מאוד מפורסם. ביסודו של דבר הוא מחולק לשלושה חלקים. יש שלוש תמונות. תמונה בבלית, תמונה בבית המדרש הארץ ישראלי, שמחולקת לשניים, ותמונה השלישית זה בבית הקברות, או במערת קבורה. כל תמונה עומדת לעצמה. והחיבור של שלוש התמונות יחד יוצר איזשהו מארג שלם, שרק אחרי שאנחנו מנתחים כל תמונה, מחברים את הסיפור, אנחנו יכולים להעריך ולעמוד על כל התהליך עד תומו. אז אנחנו נתחיל בסיפור, אחרי זה נראה את הרקע לדברים הללו בסוגיות בבא קמא. אומרת הגמרא, נקרא את כולו, לפי נוסח כתב יד פירנצה, שהוא כנראה יותר טוב פה, יש כל מיני חילופים שיש להם אילו משמעויות, אבל זה הנוסח שאנחנו נלך על פי. ההוא גברה, דהה וביי, אך ויטיבנה דחברי. פה צריך לשים לב היטב לפתיחה הזאת. אותו אדם רצה להראות תבן של חברו. להראות הכוונה למסור לשלטונות תבן של חברו. עכשיו, לא מדובר במשהו יקר. לא מדובר בו שרצה לאח וגורן של חברו. תבן. תבן של חברו, זה אומר שלחברו לא היה שום דבר חוץ מתבן. כי אם היה לו משהו יותר טוב מזה, מה אתה הולך ומראה? אתה רוצה לדפוק את החבר שלך? מה אתה מראה את התבן? תראה את הגורן, תראה את השדות, תראה דברים בעלי ערך. לא. תבן, מה עושים עם תבן? תבן זה סימן לעוני. תמיד בשס, תבן זה סימן לעוני. זאת אומרת, יש פה אדם, זה הרקע. הרי הגמרא יכולה להגיד, הוא גב דבר ביי אח וי דחברי. להראות על של חברו, בלי להגיד מה הוא רוצה להראות. זה שהוא מזקיק את העובדה שזה תבן, פרושו של דבר שיש פה בעיה לא פשוטה, יש רוע, אדם עני. זה אנחנו יכולים להבין מהסאבטקסט, זה לא מפורש לידיה, אבל ההקשר מורכב. נקודה נוספת, שהיא קריטית פה, ובזה הסיפור הזה שונה מכל סיפורי המויסרים בבבא קמא. ההוא גברא דבאי אחווה, רצה להראות, זאת אומרת מדובר פה על אדם שעדיין לא מסר, עומד למסור. ואם אנחנו משווים את זה בנקודה הזאת, אני אעצור ואני אראה לכם את ההשוואה לכל הסיפורים לפנים ולאחור. המשנה בדף קופת זיין עמוד ב' למטה,
אומרת, הגוזל שדה מחברו מתעלו המסיקים, או מציקים, מציקים זה יותר חשוב לנו, לא לפסוק שיבוא בסיפור הזה, נתעלו המציקים, הגמרא מביאה את שתי הלשונות, אם מכת מדינה אומר לו הרי שלך לפניך, מחמת הגזלן חייב להעמיד לו שדה אחר. שואלת הגמורה, מה הציור? איך היא דמי שנטלו מציקים מחמת הגזלן? אומרת הגמורה, איך היא דמי? בסוף אומרת הגמורה, לא, צריכה דאח ואחווי, אליש נאחין אחם מהסקינה כגון שהנסו הגויים, ואמרו לי, אח וירתי, אח והוא בעדיי. פאו גויים לגזלן, אמרו לו, תראה לנו את שדותיך. מציקים. הראה להם. ובכלל שדותיו, מתוך זהות עמוקה עם השדה שהוא גזל, הוא הראה גם את השדה ההיא. השתלטו עליה הגויים, כיוון שזה נפל ביד גויים, נגמר. אי אפשר להוציא את זה מידם. הנגזל, הפסיד את השדה שלו. אבל נסו אותו להראות. אומרים, למה הראית את השדה של הנגזל? זה לא שלך. כיוון שהראית אותו, באופן הזה אתה חייב לשלם. חייב להעמיד לו שדה אחר, כי קרקע אינה נגזלת בעיקרון. מתוך זה הגמרא דנה על מעמדו של הזה, האם זה כנס שכנסו אותו? כי אחרי ככלות הכל מה הוא עשה, הוא אמר, גם זה. זה לא מעשה נזק במובן של הלכות נזקי ממון. או חוי ולומזי, כשאדם פועל נזק בידיים, וזה גר מבעלמה. כנסה או דינה הגמרא מפלפלת בעניין הזה. לאחר מכן, אנחנו מקבלים כמה סיפורים. מעשה שהיה אומרת הגמורה, רב הונא בר יהודה איקלה לבי אביוני, עתה לקמי די רבה. זהו תלמיד של רבה, הלך לאיזשהו מקום, הגיע לרבה, אמר לו רבה, נו, מה היה? איך היה? לא, איך בילית שם? זה פלפול הלכתי, מה מתחדש לך שם? אז אומר לו רב, אומר לו רבון הזה, רבון הבר יהודה, אומר לו, כלומר, הוא אמר לו רב, כלומר, עשה בא לידך, אמר לי, ישראל שאנסו גויים והרם המון חברו בא לידי. וחייבתי. גויים אנסו ישראל להראות ממון חברו, הרה. והוא חייב אותו, אז רב אומר, תהית בדין, ומסע ומתן בעניין הזה. לאחר מכן הגמרא מספרת עוד סיפור, אומרת הגמור, ראו גברא דאנסו גויים ואחווי החמרה, או החמרה, ורב מרי ברידא רב פנחס. הכריחו אותו להראות איפה החמרה, החמור של רב מרי בר פנחס. אחרי זה אומרת הגמרא מקרה שלישי. ההוא שוטה דה ומינצה עליה ביתרי, היה מחמורת, שרבו עליה שניים. כמו ארבע, הוא ארבע, מינצו עליה ביתרי, יש לנו כמה מקומות, מסוטה, בי מסוטה, הגמרא בבמציא בבב. אז יש פה גם שוטה, מחמורת רבו עליה שניים. זה אמר דידי וזה אמר דידי, כמי שלמד בבא בתרא, שומע מיד את ה... זה גם קשור באופן זה או אחר לסוגיה שם. אז אחד מהם קם ומסר אותה לפרהגנה דמלקה. אמר לה, מלך תקשיב, המחמורת הזאת היא שלי, אני מוסר לך אותה במתנה מתוך מחווה של רצון טוב. השלטון הרי לא שואל שאלות, בא ולוקח. מה עוד שיש לו רשות מבעל המחמורת. עכשיו נחלקו אביי ורבא, מה הדין? האם צריך לפצות את השני או לא? כיוון שלא נקבע מעמדו של המחמורת ביד מי הוא. כמו הארבע. אומר רבא, שבמקרה כזה אמר לי רבא וכל כמיני, אלא אמר רבא, משמתין עליה, דמייתי לה בקאי בדינה. זה הנושא. אחרי הסיפור שלנו, מופיע עוד מאמרה, הוא דאח והמטקסקה דרבי אבא. זה היה שם הדין, הוא כבר הראה על המטקסקה של רבי אבא, והיה הדין איך לחייב אותה, אם הוא חיה מדינה דגרמי או לא חיה מדינה דגרמי. ועוד סיפורים נוספים שאנחנו מוצאים בתלמוד, הם בדרך כלל על מי שכבר הראה. אנחנו דנים אותו כאדם שכבר מסר ממון חברו, האם הוא חייב לשלם או לא חייב לשלם. בכל מקרה, ההלכה החמירה מאוד עם המוסר, כידוע, מינים והמסורות אין להם חלק לעולם הבא. אומרת הגמורה שמינים ומסורות מורידים ולא מעלים. אבל תמיד מדובר על מסורות. דיינו שהאדם הזה מסר. פה יש לנו חידוש. החידוש הוא כפול. אותו אדם רוצה למסור את התבן של חברו. נו, אז תמסור.
מי מונע בעדך? האדם הזה רצה לקבל את ההכשר ההלכתי. אתה לקמי די רב. כן, הוא בא לרב לפני המסירה. אמר לי, אומר לו רב, לא תכווה, לא תכווה. זאת אומרת, הוא לא פוסק לו הלכה בלבד. הוא אומר לו, בשום פנים ואופן, אסור לעשות דבר כזה. אל תראה. העובדה שהוא כופל את הביטוי לא תכווה פעמיים, זה לא פסק. לא צריך לחזור על עצמך. אמרת את זה פעם אחת, הבנו. הרי הגמרא שואלת על מישהו שאמר, והאמרה רב אחד הזינה. אז אם על איזה מימרה שמפלפלת, אמרה אחד הזינה, הגמרא שואלת, זה בשביל מה אתה אומר את זה פעמיים? זה אמירה שנובעת מתוך איזה שהרגש. איך, איך אתה יכול לעשות דבר כזה? שום פנים באופן לא. למה הוא בא לפני רב? אתה רוצה למסור, תמסור. זאת אומרת, אסור לך למסור, אבל אם זה מה שהגעת למדרגה הזאת, מה זה? אז אין לנו רקע לדבר הזה. אין הסבר בסיפור על העניין הזה. אבל עצם העובדה שהוא בא לפני הדיין, רב, גדול חכמי בבל, והוא בא אליו, וביטא את רצונו למסור ואמר לו רב, לא תמסור, לא תמסור, כשלעצמו מורה שהאדם הזה התלבט בדבר הזה, הוא לא הלך ועשה מעשה בלי לקבל את הגושפנקה הלכתית של אותו אדם. אנחנו יכולים להיכנס לכמה וכמה השערות על מערכת היחסים בין אותו אדם לבין בעל הטבן, כן? אבל כיוון שהם לא נידונים בסיפור, אנחנו משאירים את זה כעניין פתוח. אבל כל פנים, נקודה הזאת היא נקודה חשובה. ואז עושה אותו אדם את טעותו הגדולה. אמר לי, מחווינה. לא זו בלבד שלו, הוא לא קיבל את פסק דינו של רב, אלא העיז פניו כנגד רב, אומר לו, אני אמסור, אני אמסור. ובשמה באת? עכשיו, אם רב היה אומר, תראה, מבחינת ההלכה, אתה לא רשאי למסור, יש פה בעיה של דינה דגרמי, אבל אנחנו מחמירים בדינה דגרמי, נעשה ונתן ביד, תצטרך לשלם, וכו' וכו' וכו'. אבל כיוון שרב, בתגובתו הרגשית, הזדעזע מעצם המחשבה, ובתגובתו הרגשית הזאת, שהיא תגובה נכונה, היא מזעזעת, כי המסורות, כמו שאמרנו, מדרגתם נוראית, מורידים ולא מעלים. איך אתה יכול לעשות מעשה כזה? איך עלה בדעתך מעשה איוולת נוראי כזה? הדבר הזה עורר אצל האדם תגובת נגד. אמר, אתה תגיד לי, זה מעשה איוולת. זה בעיניי המעשה הרואה, אני מסור ואמסור. זה נקרא להעיז פנים. עכשיו, בנוסח המבורג מופיע, לא ציית דינה. לא ציית. זה לא ציית. הוא העיז פנים. מהרמב״ם, כשנזקק להלכה הזאת, כותב בניסוח הבא. בפרק ח' מחוי ולומה זה כהלוך י', אומר הרמב״ם, מותר להרוג המוסר בכל מקום. ואפילו בזמן הזה שהם דנים בו דיני נפשות. מה המקור לדבר הזה? אין בכל השס מקור למעט שני דברים. או מורידים ולא מעלים, שזה הדין, אבל זה לא המקור של הרמב״ם. המקור של הרמב״ם זה הסיפור שלנו כמו שתראו. הוא מותר להורגו קודם שימסור. כי אחרי שימסור, אומר הרמב״ם מפורש שאסור להרוג. אז מותר להרוג המוסר בכל מקום. דיינו אדם שעומד למסור, מותר להרוג. ופה כתוב, מותר להרוג קודם שימסור, אלא כשאמר הריני מוסר פלוני בגופו בממונו, ואפילו ממון הקל, מה זה ממון הקל? תבן. הרי התיר עצמו למיטה. התיר עצמו למיטה זה ביטוי של לקוח מרוצח. מרודף, כן, הגמרא ברודף, בדיוק שם, בבבא קמא, קופצה עמוד ב', סנהדרין ע"ד, במקום, רודף, מתיר עצמו למיטה, בא במחתרת, מתיר עצמו למיטה. הוא מטרין בו, ואומרים לו, אל תמסור. והיא מעיז פנה ואמר, לא כי, אלא, לא כי, אלא, זה כפירה. אמסרנו מצווה להורגו. זה המקור של הרמב"ם, הסיפור שלנו. נראה עוד מעט פיקפוקים שעלו בספרות הראשונים בעניין הזה, אבל לכל פנים זאת קביעה נחרצת של הרמב״ם, והיא הפכה להיות מקור לכל המויסרים. מעשה במוסר, תראה, בתשובת הרמב״ם, בשם הרמב״ם ייגש,
שבתפילת נעילה של יום הכיפורים צריכה להיות בשבת. זה משנה אם זה יכול להיות בשבת או לא? ברור, בטח זה משנה. שבת זה סקילון, כיפורים זה רק קראת. בנעילה של יום כיפורים הרגו מוסר. ומספרים שהיה מויסר אחד שהלשין על הריג'ינר. מופיע בספר דרך מלכות, לפי זיכרוני, של אסף, דוד אסף. הלשין על הריג'ינר. באחרי תפילת כל נדרי, הוא היה בא לבית כנסת מעוטף בתלית, אחרי כל נדרי, תפסו אותו החסידים, קשרו עליו סק, זה בעיה של קשר של קיימה, כן? קשרו לסק הזה אבן, לקחו אותו והטילו אותו לנהר, שיש בעיה של ההוצאה מרשות לרשות, בעיה של המתה, כי הוא היה מויסר, הריג'ינר הרי ישב בכלא, עד שהוא ברח, לבינה. אני לא אכנס תולדות חסידות רוז'ין, שהיא מרתקת כשלעצמה, והוא בכלל מביא לרעיון, אבל עד כדי כך הגיעו הסיפורים, יש הרבה מאוד סיפורים, הרגו! למה? מה החומר עניינו של המוסר שישבו אותו עם מינים ומסורות, אין להם חלק לעולם הבא, יוצאים מכלל הקהל, פוגעים במרקם של האחדות הישראלית שהיא מיוסדת על האחדות האלה משתקפת באחדות ישראל ועוד אילו עניינים, הדבר הזה חורג מהדיון פה. אבל ככה התייחסו למוסרים, אפילו מוסר ממון, וזה מה שמתחדש פה. בקיצור, ההוא העיז פניו, נחזור להתחלה, ההוא מעיז פניו בפני רב. עכשיו רב נרעש מן הדבר הזה, אבל לא מגיב. יתיב רב כהנא קמיה. יושב רב כהנא לפני רב. רב כהנא ורב אסי הם תלמידיו המובהקים של רב. כן, רב אסי אחד מגדולי בבל, היה גדול משמואל. כן, אתם זוכרים את הסיפור. מי נכנס ראשון? רב, רב אסי או רב כהנא? או שמואל. רב כהנא ורב אסי מופיעים כצמד. אמרו לרב כהנא לרב אסי, רב, דין האחי ושעתיק. בבא מציאה צדיק וב, בבא קמא יהודה, יש כמה וכמה מקומות שהם דנים לפניו. היו כמה הרב כהנא, זה היה רב כהנא המפורסם, זה רב כהנא רבו של רב אשי, אמר לי רב אשי לרב כהנא, הוא רב כהנא השני, או אפילו יותר. והרב כהנא שאנחנו מדברים עליו זה רב כהנא הראשון, תלמיד רב, המובהק. יתיב רב כהנא קמיה. עכשיו פה אין הרבה מילים, אין הרבה תיאור, אין הרבה דרמה. שמתי לקועי. ביטוי קשה. שמת את קועו. מה זה קועו? אז רש"י כותב שבר את מפרקתו, אבל בערוך, אומר הערוך, שמתי לקועי פירוש גרון. הוא תפס לו את הגרון, משך אותו, שחט אותו. בצורה יותר גרוטסקית. כן, אם נתן לו מכה במפרקת, שמתי, שמת את קועו, דיין את כוח הדיבור שלו, פשוט הוציא עקר ממנו. אתה לא יהיה לך זכות דיבור. תפס את הקנה שלו פה, משך אותו החוצה. ובזה פתר את בעיית המסירה מכאן ולהבא. מה קרה לאותו אומלל מכאן ואילך? זה לא הדיון. עד כדי כך הגיעו הדברים. עכשיו זה מעשה חריג בכל קנה מידה. כי אילו רב היה סובר שכך דינו, רב היה הורג אותו. הרי הרמב״ם, כשמביא את ההלכה הזאת, כותב הרמב״ם, בכל הקודם להורגו, זכה, יכול הרב להגיד לרב כאן, נתן לי שרה זוזים, נטלת ממני את המצווה. אבל פה רב כאן חידש דין. איך הוא חידש דין לפני רבו? במקום ששחילו לשם, לא חולקים כבוד לרב. כמו ההוא, גמרא בסנהדרין מפ"ב, קריינא דאיגרא אילי ופרוונקה, עם פנחס. ראה מעשה מזכר הלכה. משה רבינו נמצא פה. מי אתה שאתה תקום? כבוד שמיים. פה אתם רואים עד כדי כך זה מגיע לכבוד שמיים. לכן רב כהנא מחדש פה דין שנפסק להלכה בצורה חד משמעית. עכשיו, אם אתה יודע את הגלגול ההלכתי טוב, אבל אם אתה לומד מבחוץ, או אתה לא, בקיצור, לא אדם שלמד דיני מויסר וכל העניינים האלה, ואתה בא וקורא את הסיפור הזה, אז זה היה מהאלימות. וככה זה בספרות הכללית שאנחנו לא ניכנס לפרט. אז אתה עושה, מה זה האלימות הזאת? למה לא באו ודענו איתו, תראה, אולי,
תעצור אותו, תשים אותו בכלא, תמנע אותו, תגיד, זה לא משתלם לך, אנחנו, גם לך זה יכול לקרות, וכן הלאה, וכן הלאה, ותכנס איתו לשיח. רב כהנא אומר, אתה מוסר, אתה עומד למסור? מוות. שמעת את כל, לכן הפירוש של הערוך הוא מתאים, הרי קורא זה המקום דיבור שלו. זה מה שהוא עשה. על זה אני אומר לכם, אומר הרמב״ם, כל הקודם להורגו זכה, זה חידוש של רב כהנא. למה חשוב לי להגיד את זה? כי רב הרי לא חידש את זה. עכשיו תבינו את הנוסח המעניין שמופיע בפירנצה. אמר, אצלכם כתוב קרי עלי רב. אמר, ככה מופיע שם. מי אמר? אמר, אחרי שאתה עושה מעשה, אתה אומר, אתה מצדיק את המעשה שלך. הדרשה הזאת היא דרשה של רב כהנא לפי זה. אמר, בנייך אולפו שחבו בראש כל חוצות כתום מחמר. כן, נראה את הפסוק, בישעיהו נון א', נקרא לכם את הרקע. תשמעו את זה. אנוכי אנוכי ומנחמכם. זה הפטרה, פרשת שופטים. אנוכי אנוכי ומנחמכם מיד ותראי מאנוש ימות. מבן אדם חציר יינתן. עכשיו תקשיבו לפסוק הבא. ותשכח אדוני עושיך נוטה שמיים ויוסד הארץ, ותפחד כל היום מפני חמת המציק. המציק. ותלו מציקים. כאשר קונה להשחית, ואייך, מה אתה מציק? אתה הבאת עליך את המציקים. ואז הכתוב ממשיך, מהר צועל יפתח, ולא ימות לשחת ולא יחסר לחמו, ואנוכי אדוני אלוהיך רוגה הים, וימוג עליו אדוני צבאות שמו, ועשים דברי בפיך, פסוק, אחרי זה התעוררי קום ירושלים, אשר שתית מיד אדוני כוס חמתו את קובעת, כוס התרעלה שתית מצית. ואז יש לנו תיאור של מה שעבר עליהם. אין מנהל לה מכל בנים ילדה, ואין מחזיק בידה מכל בנים גידלה. לירושלים שתיים, אין הקוראותייך מיינוד לך. השוד, שוד, כמו המסירה אל השדידה של הגויים, והשבר הרע, והאחר מי הנחמך. עכשיו התיאור של אותו שוד ושבר, בנייך אולפו, שחבו בראש כל חוצות כתום מחמר, המלאים חמת אדוני גערת אלוהיך. זה הפסוק שעל פיו חידש רב כהנא, חידוש חריג, מדהים זה, שכל הקודם להורגו זכה. איך לומדים מהפסוק הזה דיני מוסר? אז אומר רב כהנא את הדרשה הבאה, זה לא פשוטו של מקרא אחד לאחד, הפסוק הזה מתאר את המצב האומלל של עם ישראל שהגיע בעקבות זה שהוא לא שמע בכל השם, איך השוד והשבר שלטו בה, איך הרעב וכו'. בנייך אולפו שחבו בראש כל חוצות כתום מחמר. מה ראה הנביא לדמות את אופן שכיבתם של בני ירושלים בראש כל חוצות? אם היה כתוב בנייך אולפו שחבו בראש כל חוצות, לא היינו מבינים שהמצב שלהם הוא לא מצב מי יודע מה, מזהיר, מעודד. התוספת כתום מחמר מיותרת. למה, מה היא מוסיפה להבנת הטרגדיה שעברה על בני ירושלים? אומר רב כהנא, היא באה ללמד אותנו את הדבר הבא. מתו זה, תו, התחבטו המפרשים בזהותו, האם תו זה תאו בחילוף הבב א', שור הבר, או תו זה סוג של ציפור, אין לו, איך אומר האי בן עזרא, אין לו חבר במקרא, זיהה אותו עם ציפור. אנחנו מזהים אותו עם שור הבר, כי שור הבר הוא זה שנופל במחמר בדרך כלל. כיוון שנפל במחמר אין מרחמים עליו. מחמר זה רשת. אף ממון של ישראל, כיוון שנפל ביד גויים, אין מרחמים עליו. על מי לא מרחמים? על הממון? ממון של ישראל, כיוון שנפל ביד גויים, אין מרחמים. מי שואל לכם על ממון? ממון זה לא גברה. אין מרחמים על הישראל. הרי חזקה אין אדם מעמיד עצמו על ממונו. ברגע שנפל ממונו, ברגע שהתלבשו עליך, זה הסוף שלך. מסירת ממון עוקרת את אותו ישראל בכלל מעמדו, ובעצם מביאה אותו אל עברי פי פחת.
יותר מזה, ברגע שהתחילו למסור, או ברגע שמסרו ממון של ישראל אחד, נפתחה הדרך לכל האנשים סביבו. כמו שאומרת הגמרא, שברגע שאדם שמחר לחברו, מחר לגוי שדה, והיא גובלת בשדה חברו בדיני ידין הדבר מצרה, הוא חייב לפצות אותו על כל הנזקים שיבואו מהגוי. זה כמו הרביץ ארי בשד שדהו. זה המצב. זה עד כדי כך מגיעים הדברים. ברגע שניתנה רשות לגויים להיכנס לתוך החברה היהודית שנמצאת שם בגלות ובקושי שורדת, המצב הוא מצב של שמד, אובדן והרס. ממש כמו שמתואר, אם הממון הוא כמו תום מחמר, זה ממון. ממון שנפל ביד רשת מוביל למצב מקביל לבני חולפו. זה התיאור של הכתוב. אומר רב כהנא, זאת הייתה מחשבתו של אותו ישראל למסור ממון חברו. הוא גורם לזה שבני חולפו בראש חוצות. ברגע שאתה נותן זכות לשוד ולשבר, אתה הורס את מעט הקיום שהיה להם בגלות. לכן, אין מרחמים. זאת דרשה שדרש רב כהנא. בנקודה הזאת אני חייב לומר לכם, היה ויכוח או שאלות שאל רב אשר ברבי משולם מילוניל את הרי, רי בעל התוספות, רבי יצחק ברב שמואל, כן, זה הבעל תוספות. האחיין של רבינו תם, הבן נכד של רשי, בן נכדה של רשי. וגדול בעלי התוספות, בקיצור. הוא יש בתשובות בספר תמים דעים, מסע ומתן בינו לבין רב אשר ברב משולם. אז שם הוא אומר ככה, מה שמטמיע אדוני על ההיד הרב כהנא דשמתי לקוי דאו גברה. הוא לא אמר, איך התאיתי? הוא עדיין לא הוחזק כמו איסר. לפעם שלא, לא רצה, הוא בא לקבל הכשר על המסירה שלו, אתה הורג אותו. ועל מה שאמר גם בעיבוד ממון מסו ביד קל וחומר, גופו מותר, ממונו לא כל שכן על מה מותר בשביל ממון נאבד נפש. הרי כולה רצה למסור תבן. בשביל שהוא רצה לאבד ממון חברו, אנחנו נהרוג? מי שמע כדבר הזה, איזה פרופורציות יש פה? ותות, תניא, המינים והמסורות מורידים, אבל לא מעלים. דמשמע דווקא גרמה, אבל בידיים לא. מורידים, אבל לא מעלים. בקיצור, אתה דואג שהוא יתגלגל לבור, אבל אתה לא הורג. כן, יש פרשנויות שונות לגבי המילה מורידים פה, אבל פה אתם רואים את פרשנות העדינה משהו של רבי אשר בר משולם. עד שאדוני תמה על עיבוד נפש של מסור מישראל בשביל ממון? ככה, זה בעצם הייתה שאלת רבי, הוא שאל שאלה על מלשינות וכל מיני דברים שאני לא נכנס לפרטים, אבל הרי, אני, את הקטע הזה לקחתי מהדברי הרי בעל התוספות, לדון. אומר הרי, אתה תמת על הדבר הזה? עכשיו תשמעו מה הוא אומר. את מה? על מה שאמרו אבותינו שיש עם הארץ שמותר לקורו בדג כדג, מותר לנוכרו ביום הכיפורים שלך להיות בשבת. אתם למדתם את זה? אולי לא למדתם את זה. זה גמור בפסחים, בדף ממתת, כן? יש שם ריף מאוד מאוד חשוב, סתירה בין הגמרה הזאת לבין הגמרה במסכת חגיגה, יש פלפול עצוב, כל הסוגיות האלה. גבי מעמדו של עם הארץ, זאת אומרת, מה אתה שואל על זה? תשאל על זה? אבל אין תימא דתם הרבה איקה, שפעמים הוא פיקוח לנפש כמה נפשות, כגון אותו שידוע שאינו חס על חיי חברו וחשוד ללסתם ולהרוג. כן, זהו קימפה שהעמידו שם בפסחים. כשהוא יכול, ואפילו כשאינו יודע בבירור, כיוון שרוב העושים כמעשיו הם חשודים לכך, מותר אפילו שלא בשעת רדיפתו. וככה הוא ממשיך ודן בעניינו של רב כהנא, ואומר על רב כהנא עצמו, במסוב יותר ראוי להורגו מרוצח שהרג, שאין להורגו אלא בבית דין אפילו פעם אחת, שראה רב כהנא והכיר בו יפה, שרוצה למסור, אפילו אין באותה מסירות, מסירה, רציחת נפש של נגזל, שהגוי הורגו בשביל אותו ממון, כי לא היה רשאי נגזל להילחם עמו, כיוון שהפקיר עצמו בפניהם, לאחר כך יש לחוש, שירגיל בכך ויבוא לידי שפיכות עמים כמה פעמים שלא ישראל, לא יעמיד ישראל עצמו על ממונו. כי רוב האנשים לא יכולים להתאפק, כשרואים שגוזלים את ממונם, הרי בשביל מה יתירו, להרוג גנב שבא במחתרת, חזקן אדם עומד, מעמיד עצמו לממונו, מי מרדי רבה.
אז זה דבר שיוביל לשפיכות דמים, וככה מופיע בתשובת הראש, תשובת הרשב"א, וכולם, כל מי שדן במוסר, והנה פה אני אתן קטע מחידושי הראי ודמסכת בבא קמא, הרייבד אומר ככה, ואם היה רגיל בכך, או שיתרו בו ולא נמנע, אפשר שהקנאים פוגעים בו בידיים כמעשה דרב כהן לדשמת אלקוי. הנה מי, קנאים. קנאים פוגעים בו, יש פה איזה יתר, אבל יתר חריג. הרמב״ם זה עיקר הדין, לא דין של קנאים פוגעים בו. אינה ממייסד רב כהנא משום דבשת מייסי אבה. קצת דחוק, מה זה דבשת מייסי? הוא היה בבית דינו של רב. איזה מייסי? הראש הרב כהנא ראה, או רב היה באזור, והוא אמר לו, מותר לי להראות את התבן הזה? לא, לא, אומר לו, לא, עכשיו אני הולך להראות אותו. אבל טוב, אלה הוא קימטות שקשה להוציא מהסיפור. המאירי כשמביא את דברי הרי, וכרגיל, הוא מסכם את כל הזמנים שמתי מותר להרות, מתי מותר להרוג, מהם התנאים. אז הוא גם כן מדבר על הסיפור שלנו. מי שהוחזק במסור ויתרו בו, פה זה הוחזק במסור. זאת אומרת, אדם שזה הפעם הראשונה שהוא מתנסה בחוויה הזאת, לא, ברמב"ם אין חילוק כזה, אבל פה מי שהוחזק במסור ויתרו בו ואמרו לו, לא תגרום לממון פלוני שייפסד ולא נמנע לדבריהם, מותר להוגו בידיים. לא עוד אלא שרוח חכמים נוחה אמנו. כן, אצל הרמב"ם כל הקודם זכה, רוח חכמים נוחה אמנו, זו אמירה קצת פחות מלהיבה. בכל מקום, במקום שהם דנים דיני ישראל, אל יסכן עצמו, וכך שאין הקדוש ברוך הוא חפץ במיטתן של רשעים בזמן שתימשך אחריהן מיטת צדיקים. איפה הוא יודע את זה? בהמשך הסיפור. עכשיו נחזור לסיפור. טוב, אז עכשיו שראינו את הרקע ומעשי האומץ של רב כהנא, אמר לי רב לרב כהנא. טוב, זה הרב בבית דינו של רב. למי יבוא בטענות? ובסתה חושב. הרב כהנא אומר, רב, אני לא חידשתי את ההלכה, אתה חידשת אותה. צריך לתת עליה את הדין. אמר לי רב לרב כהנא, עד היית נהה ויווני, דלקפתי השפיכות דמים. השתה, איקה פרסאי דקפתי השפיכות דמים. מה העניין? אנחנו יודעים שכשירד רב לבבל, השתנתה המלכות. היה שם איזו מלחמה, ועלתה השושלת הססנית, שנמשכה עד תקופה, או לענייננו, זה כי עתו חברי לבבל. כן, יש גמרא בשבת בדף ממהי, ממהי, על עתו חברי לבבל. הם שינו את כל הגישה. הם היו עובדי האש ועוד אילו עניינים. אז הגמרא פה מרמזת שעד עכשיו, היוונים זה לא בדיוק יוונים, לא יודע בדיוק למה קראו להם יוונים, כי היה זיקות בין הפרסים לבין היוונים, זה אנחנו יודעים, הם ניהלו קרבות ממושכים, כן, הם כנראה נמשכו בקרבות הללו עוד הרבה, אבל לא משנה, זה מה היו היוונים, והם העלימו עין משפיכות דמים. כל עוד זה לא ירר את אושיות החברה, אין להם בעיה שבתוך החברה היהודית יהיו שפיכויות דמים, רק שזה לא יזלוג החוץ על החברה הכללית, כן. כמו שאנחנו מכירים במקרים אחרים, ואנחנו לא יכולים לפרט, עד היינה ויווני דלקפ די השפיכות דמים, אשתה איקה פרסאי, כן, זה החברים האלה, דקפ די השפיכות דמים. אצלכם כתוב, באמרי מרדין מרדין, זאת אומרת, יבואו ויאמרו, אתה רוצח. עכשיו פה צריך לשמוע את דברי רב, מקפידים על שפיכות דמים. אני לא רואה בזה שפיכות דמים. אני רואה בזה מעשה נאצל, אחרי שחידשת את הדרשה שלך בבית הראייה מן הכתובים. מעשה לתפארת עשית. אני לא יכול לשפוט אותך, אבל בעיניי, זה דבר אחד, בעיני המלכות הפרסית זאת שערויה שאפשר לתאר, אתה רצחת אדם שמשתף פעולה עם השלטונות, כפי שהשלטונות מצפים, אתה אנרכיסט, אין לך מה לעשות פה. כדאי לך לברוח מפה לפני שהאירוע הזה יתגלה ברבים.
פה כתוב, קום סק לארד ישראל, קום תעלה לארץ ישראל. עכשיו, בנוסח של כתבי יד כתוב, קום ערק, דיינו, קום תברח. פה קום סק, קום תעלה לארץ ישראל. הגיע הזמן שתעלה לארץ ישראל, תתקדש בקדושתה. וקביל הלך, ופה אנחנו מגיעים לדבר משונה ביותר, קום סק לארד ישראל, וקביל הלך דלותיק של רבי יוחנן שבע שנים. קבל על עצמך שלא תקשה לרבי יוחנן שבע שנים. עכשיו, לכאורה, צריך להבין מה הקשר בין העובדה, בין העובדה של הריגת כל האירוע של הריגת אותו אדם שם תלקוי וכיוצא בדברים האלה, לבין הדרישה, האמירה של רב, קבל על עצמך שלא תקשה על רבי יוחנן שבע שנים. עכשיו תשימו לב עוד נקודה, שהיא נקודה דקדוקית חזקה. הוא לא אומר, ואל תקשה לרבי יוחנן שבע שנים. אלא הוא אומר לו, קבל על עצמך שלא להקשות לרבי יוחנן שבע שנים. עכשיו רב, בתור רבו של רב כהן, היה יכול להגיד לו, ואני גוזר עליך, בגזירת רב, תרתי משמע, שלא תקשה לרבי יוחנן שבע שנים. עכשיו מי היה גדול ממי? רב היה גדול מרבי יוחנן, הגמרא הרי אומרת, מסכת חולין, שרבי יוחנן ישב בשורה ה-17 או משהו מעין זה, וראה ניצוצים דנורה דנפקי מפומי לרבי לפומי דרב, ומפומי דרב לפומי דרבי, ולא אהב ויד עם מי כאמרי. רב היה ארוך שבדורו. ירד רב לבבל, בבל הייתה באזור שרב הגיע לסורה, הייתה שממה, שממה רוחנית. מהי בבל? כתוב, רבי יוחנן מביא פסוק על בבל. בבל הייתה האזור שרב, באזור של סורה, כי באזור של נהר דעה זה היה נציבים, מקום שהיה רבי יהודה בן בטר עד נציבים, בפסחים ג' עמוד ב', מובא בתוספות שם, מצוטחתך פרוסה, נציבים, זו נהר דעה. עד שכמו שכתוב בראש השנה לכל הגולה, עד שכל הגולה נראה לפניו כמדורת אש, מהי כל הגולה אומרת הגמורה? זה נהר דעה, נהר דעה עד שהיא חרבה, כי בזמנו קצת אחרי רב נחמן, בזמנו שרב נחמן נהר דעה חרבה בגלל תדמור, גם אז היו בעיות עם גורמים מוינים. על כל פנים לענייננו, כשהגיע הרב לבבל, הוא הגיע לסורה שהייתה מדבר רוחני, הפך אותה לישיבה יוצאת מגדר הרגיל. שתי הישיבות, כמשדרי מבטיבתא, שתי הישיבות זה ישיבת סורה, ממסורתו של רב, הוא המייסד של הישיבה הזאת. קיבץ סביבו תלמידי חכמים, והיא הפכה להיות אתגר רב, רב רושם, ישיבת פומבדיטה, ישיבת נהר דעה. על כל פנים, הוא אומר, אתה תלך לארץ ישראל. הוא לא גזר עליו, אמר, אני מבקש ממך, שאתה תקבל על עצמך, חלק מהחינוך העצמי שלך. שלא תקשה לרבי יוחנן שבע שנים. מה זה אומר? אדם שמה שמאפיין אותו בכוח הקושייה שלו. זה מה שרב כהנה. רב כהנה איש של קושיות. יש ספר קושיות עצומות רב קיבה איגר. כן, שמעתם על הספר הזה. יש ספר קבא דקשייתא. 103 קושיות של החלקת יואב, רבי יואב יעקב ויינגרטן. קבא דקשייתא, 103 קושיות, רובן מסתיימות בצריך עיון גדול, אלה שלא מסתיימות בצריך עיון. זה אתגר, כן? אתגר. הוא איש הקושיות. רב אומר משהו, טק קושייה. עילוי יוצא מגדר הרגיל, גאון, מדהים. לא רק להקשות קושיות, הוא יודע, כי קושייה אמורה להוליד דבר חדש. קושייה איננה רק, אין לה תפקיד של פירוק. יש תפקיד של הולדה, כמו לידה, כן? ותקש בלידתה, הקושי מוליד, קושי שלא מוליד, ממית. קושי צריך להוליד, קושי צריך ליצור, צריך להוליד, לייצר. לכן כל הסוגיות הן בנויות על קושייה ותירוץ. התירוץ מלבד זה שיש בו נחת, פה חידוש, החידוש הוא משמח ביותר, אבל הוא משמח רק מצד הקושיות. ויש שני סוגים של קושיות כידוע. יש קושיות כאלה, שכמו שמסופר על בית הלוי, מה בינו לבין רב חיים, שהבית הלוי אומר, מה ביני לבין בני? כשבא אליי מישהו מקשה קושיה, אני מתרץ לו תירוץ, הקושיה קושיה, והתירוץ תירוץ, אני שמח והוא שמח.
הוא יקשה קושיה, ואני תרצתי תירוץ, ושניהם עומדים. אבל כשבאים אל רב חיים, עם קושיה, הוא נותן תירוץ כזה שהקושיה מעולם לא הייתה קושיה, ואם כן לא היינו צריכים את התירוץ, ממילא, שניהם יוצאים בלי שמחה. אבל כל פנים, מה שחשוב לענייננו, בהקשר דנן, זה להבין שרב כהנה היה בעל קושיה יסודית. אנחנו רואים את זה הרבה בשס עם רב, כן? אבל תפקיד הקושיות היא להתקדם, לא להתקע בשמועה, אלא לבנות, לחיות אותה. החיים הם קושיה ותירוץ. אמרתי לכם את זה כמה פעמים. אדם שלא חי, חיי קושיה ותירוץ, שזה צורת השקלא ותרי התלמודי, זה חיים מתים, ולא חיים, זה... החיים עוברים עליו, הוא לא מייצר את החיים. הקושיה שבחיים והתירוץ, מה שבא בעקבותיו, ראייה מחודשת, שינוי בצורת ההסתכלות, שהרי העולם כל הזמן מתחדש, כל רגע ורגע, הקדוש ברוך הוא משפיע השפע ההתבוננותי מחודש. זה רב כהנא בא לגלות. זה נפלא ממש. זה האישיות. קבל עליך לא להקשות 7 שנים לרבי יוחנן, זה מוות ל7 שנים. מוות. אדם שכל חיותו הוא רק שומע משהו, ישר חייב להקשות עליו כי צריך לקדם אותו, צריך לרומם אותו, לא צריך לפרוח אותו, לא צריך להוריד אותו, אלא צריך להעלות אותו, זה מוות. איך הרב אומר לו דבר כזה? תדעו לכם שרב היה בישיבה בארץ ישראל. הוא היה שם, הוא גדל שם. תלמידו של רבי חייא ישב לפני רבי. הוא היה מגדולי תלמידי ארץ ישראל, קדנחית רב לבבל, זה היה אירוע רב ראש שמוריד את כל המשנה לבבל. אז הוא הכיר טוב את הלך הרוח של הישיבה הארץ ישראלית, שלא מתנהלת כמו הישיבה הבבלית. הוא אומר לו לרב כהנא, אני אומר לך, אני יודע לאן אתה הולך. אני לא יכול לגזור עליך. כי אם אני גוזר עליך, אני משתיק אותך. אני ממית אותך. אתה, כשתבוא לשם, תתבונן ותקבל על עצמך לטובתך את העניין. ככה אני מבין את המשמעות של הקבלה הזאת. האם יש קשר בין זה שהוא אומר לו, קבל על עצמך לא להקשות 7 שנים, לבין האירוע הקודם, שרב, רב כהנא נמצא בבית דינו של רב, או בית מדרשו של רב, או בית דינו שהוא בית מדרשו של רב, ושם דורש דרשה מחודשת, ומוציא אותה מן הכוח אל הפועל? סתם יש. יש. רב כהנא לא יכול לראות את הרוע שנעשה שם. זה לא מקום ששואלים ודנים, זה מקום שצריך להחיות פה, צריך לשנות את המצב, המצב הזה הוא מצב קריטי. כנראה כוח הקושיה של רב כהנא הוא שעומד ביסוד הפעולה הזאת. זה מה שעושה רב כהנא. אומר לו, רב, אני מכיר את כוחך. 7 שנים תגזור על עצמך שתיקה. עכשיו, כמו שאמרנו, זה חשוב מאוד לשים לב שרב ביקש מרב כהנא לקבל על עצמו. כי כשאדם מקבל על עצמו, כמו אדם שקבל על עצמו תענית, שונה מאשר מישהו גזר עליו תענית. כשגוזרים עליך תענית, או גוזרים עליך משהו, אתה נמצא בשמתה. כמו שגזרו על האדם ואמרו לו, אתה תה בשמתה, תלתין יומין, או 7 שנים. כסור לך לדבר. קלעת אותו. אומר, אני רוצה שאתה תגזור על עצמך שתיקה כדי שתלמד את הסגנון של הישיבה הארץ ישראל. תסתכל איך זה הדברים מתנהלים שם רק אחרי 7 שנים, שזה פרק זמן ארוך מספיק, תוכל להיות מזוהה עם אנשי ארץ ישראל. הגמרא במסכת ביצה, בדף ל"ח, אומרת, בוא נקרא לכם את הגמרא הזו. אומרת הגמרא, עמוד ב', כן, מספרת, איפה זה היה? על, הנה, אולי זה לא, זה עמוד א', אומרת הגמרא, כיסה לי כרבי אבא, רבי אבא עלה מבבל ארץ ישראל, אמר רב הדעים המילתא דתתקבל, יהיה רצון שאני אומר דבר שיתקבל, כיסאליק אשכחי לרבי יוחנן ורב חנינה ורב פאפי ורב זעירא ואמרי לה רבי אבא ורב שמעון בן פזה ורבי יצחק נפחא ורבי יד וקמרי הם שאלו קושיה על המשנה אז ישר רב אבא
תרץ להם תירוץ. אומר להם רבי אבא, ענה לו את כל זה, אחיכו עלי. אז הוא אמר להם, גולתי חושק לי, לקחתי לכם את הבגדים שאתם צוחקים עליי. חזרו וצחקו עליו. קיצור, אדם שעולה מבית מדרש אחד לבית מדרש אחר, שמדברים בו שפה אחרת, חושבים בו חשיבה אחרת, אתה לא יכול לחשוב לבוא לאותו, אתה בא לאותו מקום, כאילו אתה נכנס לאותו בית מדרש שהיית רגיל להיכנס, אתה מדבר באותו שיח, אתה מדבר באותה שפה. יש להם שפה אחרת, צורת חשיבה אחרת, דרכי ניתוח אחרות. יש, בקטע הזה יש קטע מעניין, ספר המרחשת. אתם שמעתם על המרחשת? מרחשת, רב חנוך איגש, כותב בהתחלת הספר שלו, מביא את הגמרא הזאת בביצה, ואומר שם, הוא היה הבן של רב שמחה אדלמן, שהיה בנקאי ואדם מבוגר וולושין שכתב פירוש על המדרש, הוא שם התירוש, והוא היה גאון, הוא היה עילוי, תלמיד, היה חתן של אחד מתלמידי אריס אלנטר, רב שמואל, לא זוכר מישהו, לא זוכר, בקיצור, ספר עולת שמואל יש לו, והוא כותב שם בספר, שכשהוא בא להוציא את הספר שלו לאור, ואירה כי אירום אני מקוטנות האור וההיגיון, דיינו, בזמנו התחיל להלך המהלך החדש, הישיבות, שבאו בעקבות רב חיים ורב שמעון שקוב ודברים כאלה, והוא עדיין למד בסגנון הווילנאי הישן. זאת אומרת, כשאני בא לפרסם את הספר שלי שבנוי על סגנון הפלפולים הווילנאי, אני לא יודע אם הספר הזה יתקבל או יצחקו עליי, כמו שקרה לרבי אבא כשעלה לארץ ישראל, כי ספר בסגנון לימוד אחד שנכנס לבית מדרש בסגנון לימוד אחר, הדברים לא מובנים, לא מקובלים, צריך על זה הרבה תפילות. אז עכשיו אתם מבינים שזה הרקע שרב רב אומר לו לרב כהנא, אל תהיה נמהר, תקשיב, תקלוט את הלך הרוח, תזרום איתם, תכיר את צורת המחשבה שלהם, 7 שנים הוא דורש ממנו. עכשיו מבחינתו של רב כהנא לקבל על עצמו דבר כזה, זה שינוי אישיות לחלוטין. סיפור שהוא לא יכול לעמוד בו, כמו שנראה. טוב, בקיצור, מגיע לארץ ישראל, אזל, פה אין הרבה עריכות, אזל, אשכחי, פה יש חילופי נוסח לגבי מה שאירה, לפי הנוסח שמופיע לפניי, אשכחי לריש לקיש דיאתי וכמסי מטיבת דיומה לרבונו, זה היה חויזר של השיעור הכללי של רבי יוחנן, קיצור גמר לשנות להם, או היה באמצע מטיבת דיומה דרבנן, אמר להו, אומר לתלמידים, בר לקיש איך, איפה ריש לקיש? הרי שמעם של חכמי ארץ ישראל היה מוכר בבבל. איפה ריש לקיש? אמרו לו עמי. אמר לו, היי קושייה והי קושייה והי פירוקה והי פירוקה. הוא הגיע כנראה לשיעור, שמע את הדיון, ריש לקיש גמר והלך. אז אמר לתלמידים, איפה ריש לקיש? זאת הקושייה, זאת הקושייה, זה התירוץ וזה התירוץ. מה אתם מדברים? לא ככה צריך ללמוד, זה הקושייה, ככה צריך לקשות את הקושייה, ככה צריך להציג את הדברים. ואם זאת הקושייה, זה התירוץ. במילים אחרות, הוא נכנס, הרי לא אמרו לו על ריש לקיש כלום, אמרו לו על רבי יוחנן. אז אתה יכול, עד רבי יוחנן, אתה יכול לעשות, אתה מתנהג כאילו אתה בבית המדרש של בבל, עומד מול רב, רגע הרב, זה לא יכול להיות, וישר תוקע לו איזו קושייה, צריך חיום גדול, זה לא זה, ולכן צריך לשנות את כל הלומדס. אז הוא אומר לו, הוא אומר להם, ככה לומדי? הוא נותן להם מערכה, זאת הקושייה וזאת הקושייה, זה התירוץ וזה התירוץ. שימו לב לכפל של הדברים, כל פעם שיש כפל, זה הדגשה, ככה צריך להקשות. הם באים לריש לקיש ואומרים לו, אמו לריש לקיש. שמה? בא לפה עילוי, הפך לנו את כל התורה כולה. ככה, ככה, הוא נתן לנו חיות, חיות אחרת. עכשיו, ריש לקיש כשלעצמו היה מקשה לרבי יוחנן על כל מה שהוא היה, על כל מימרה היה מקשה. אז תארו לעצמכם, הגיע מישהו שמקשה על המקשה. טוב, זה הסיפור, אומרת הגמרא, ופה מגיע קטע טרגדי. אבל זה נראה בעזרת השם בפעם הבאה. אז עכשיו אתם תדעו, תעברו על הסיפור הזה, תקראו כל מה שאתם יכולים לקרוא עליו, ואנחנו נמשיך בעזרת השם פעם הבאה.